לא יכולתי לבשר משהו טוב יותר. כן, איתי שיקמן, תודה רבה לך. תודה. בוא נדבר על משהו אחר לגמרי. שלום לדוקטור דבורה וגנר. שלום. מחבר את הספר האברך ינקי וייסברג בהוצאת קינמון. זה סיפורת, כן? זה פיקשן, זה פרוזה. כן, אבל זה מבוסס על מחקר מאוד מקיף. שאת ערכת במסגרת הצד האקדמי של החיים שלך. נכון. איך הגעת למחקר הזה? מה עורר בך את הרצון לחקור קבוצה חדשה יחסית, נכון? בחיים החרדיים של אבות, אברכים, שנמצאים יותר שעות בבית עם הילדים. כן, הם אבות פעילים למעשה. קראתי להם במחקר אברכים פעילים. הכוונה היא, שאלת קודם איך הגעתי לזה, אז אני שנים חוקרת את הנושא של הורות, ולמעשה מאז שאני הפכתי להיות אימא לפני 30 שנה, קצת יותר. ואת אישה חרדית? לא, אני אישה דתית, לא מוגדרת. אוקיי, לא מוגדרת. אז צודקת, שמתי הגדרות בצד, את צודקת. אוקיי. אבל כן, משפחת המוצא שלי יש... חצי ממשפחת המוצא שלי מצד האמא הם חרדים, אז זה נושא שקרוב אליי. השתתפתי בסדנת מחקר לפני די הרבה שנים, והמרצה, דוקטור רונית ירשי, אמרה שכולם פה חוקרים אימהות, וגם אני חקרתי אימהות ואימהות, ואף אחד לא חוקר אבהות. ואז חשבתי בדיוק על הנקודה הזאת, שיש קבוצה די גדולה של אבות, שהם לא מפרנסים, ומטבע הדברים, זה לא שיש להם יותר זמן, אבל הזמן שלהם לא נמדד בכסף. ובגלל שהזמן שלהם לא נמדד בכסף, והזמן של אנשים שעובדות במשרה מלאה יותר ויותר, כי פעם בחברה החרדית, נשים עבדו בהוראה, ואז חזרו הביתה עם הילדים. זה היה מאוד מובנה ככה. יש רוויה בתחום החינוך, ולכן אנחנו רואים שיותר ויותר נשים חרדיות יוצאות לשוק העבודה גם בשעות אחר הצהריים כשהילדים חוזרים. זה יותר מרוויה. בואי נעצור לרגע את השיחה, נשתף עוד את דוקטור נחומי יפה. שלום. שלום, בוקר טוב. אתם מכירות? דרך העיתון. לדעתי אתם חייבות להכיר. נכון. שלום, נעים מאוד דבורה. איזה יופי של ספר. אני רק שומעת עליו דברים טובים מאוד, והוא מעורר שיח מאוד משמעותי בתוך החברה החרדית. רם דגל. תודה. אז רגע, אני רוצה, דוקטור יפה, שאת נתחיל פה לבסס קצת את הנתונים. מספרת דוקטור וגנר על התופעה של הנשים החרדיות שלא עובדות אך ורק בהוראה, אם זה גננות או מורות. אנחנו יודעות, הן מתחילות לצאת להייטק. אבל זה לא סתם לצאת להייטק, נכון? מה המספרים ובאיזה רמות שכר? הן מתחילות גם לפעמים אפילו להיות בחירות בהייטק. נכון, נכון. אז בשנים האחרונות, בעצם זו מגמה שמתחילה לפני 10 שנים, והיא מתחזקת מאוד לפני 5 שנים. יש לנו יציאה של נשים לעבודה בצווארון לבן, שזה אומר לא רק הייטק, אלא נשים שנמצאות במשרות מאוד בחירות במשרדי רואי חשבון. זה גם איזשהו תחום שנשים ממש תופסות עמדות בחירות מאוד. חלקם שותפות בתוך המשרדים האלה, ומשרדים בינלאומי, כאילו, משרות מאוד מאוד בחירות, שמביאות איתם לא רק משכורות גבוהות מאוד, אלא גם אחריות מאוד גבוהה, נסיעות לחו"ל, קריירה בפול ווליום, אוקיי? וזה כבר לא אישה פה ואישה שם, אלא אנחנו מדברים כמעט על מגמה. אם אנחנו מדברים מספרים, יש לנו בערך 4% מכלל הנשים החרדיות שנמצאות בהייטק, וחלקם במשרות גבוהות מאוד. 4% מכלל הנשים החרדיות נמצאות בהייטק, וחלקם במשרות גבוהות. ויש לנו בערך עוד כ3% במשרות של ראיית חשבון, שחלקם נמצאות כבר בשכבה של הניהול, וחלקם אפילו שותפות. יש לנו בדלויט, יש לנו בסמחייקין, יש לנו במייקרוסופט, בחלקים של הניהול חשבונות. כן. הם כאילו, הם ממש תני לנו קצת מספרים, את יודעת, עמית, שנבין כמה אנחנו מדברים, מאות, אלפים? אנחנו מדברים על אלפים. אלפי נשים. אלפי נשים, אוקיי. עכשיו צריך לזכור שמעבר לשתי התחומים האלה, שאתם צווארון לבן כזה, אבל בסוף סוג של שכירות, יש לנו גם נשים עצמאיות שחלקם יבואניות אופנה ברמה בינלאומית, מתעסקות בנדל"ן ברמה
כאילו מאוד רחבה. אנחנו מדברים בעצם על אנשים שמפתחות קריירה. שזה אומר לא אני בא, עובד, חוזר והמוקד של החיים שלי זה בבית, אלא אני בא להגשים את עצמי דרך עבודה. שזה אירוע אחר. זה אירוע אחר. עכשיו, אז להגשים את עצמי דרך עבודה, תקני אותי אם אני טועה, זה גם משהו שהוא קצת מנוגד לעצם ההוויה החרדית? כן, זה נכון. נגיד שאת, אני לא אמרתי את זה בתחילת השיחה, את חברת הסגל החרדית הראשונה באוניברסיטה, את מכהנת באוניברסיטת תל אביב, במחלקה למדיניות ציבורית. נכון. כלומר, גם את דוגמה כזאת בעצם, באיזשהו מקום. נכון. אני אגיד, אני כרגע יכולה לדבר על הנתונים שיש לי. אז אנחנו עורכים, אני בעצם התחלתי את המחקר, זה המחקר הראשון שעשיתי, אחד הראשונים שעשיתי ב-2014, שבעצם אני בודקת את העדפות הזוגיות בתוך המגזר החרדי, מה גברים ונשים מחפשים מבת זוג פוטנציאלית, ומתוך מחשבה שזה לוכד את עולם הערכים. כי בסוף מה שאנחנו רואים כמערכת אוטופית, כאילו מה שאנחנו רוצים בבן הזוג, זה איזושהי השתקפות של עולם הערכים שלנו. אז זה כאילו דרך טובה ללכוד את השינויים. אז אני עשיתי את זה ב-2014, ושחזרתי את זה עוד פעם בשתי סקרים מאוד גדולים, ב3 שנים האחרונות, והתחלתי גם קצת להיכנס יותר לעניין הזה של כאילו תפיסת הכוח, בתוך הבית ובקהילה, וגם חלוקת העבודה. אז אני כן רוצה להגיד שיש לי נתונים מאוד יפים שמראים שההכנסה של האישה גבוהה יותר, גברים נוטלים יותר אחריות על עבודות הבית. ונשים נוטלות פחות, יש פשוט אינטראקציה מושלמת. כלומר, כמה שהאישה מרוויחה יותר, הגבר יותר מחויב בעיקר לעבודות הבית. יש לנו אפקט, אבל קצת מובהק שולית ביחס לטיפול בילדים. כלומר, יש משהו עם העבודות הבית שעוברים כאילו הרבה יותר בקלות לגבר, כמו קניות, טיפול בבנק, בכל הנושאים של הכספים והחשבונות וכל הבעיות שמתעוררות בתוך הבית, ואפילו ניקיונות וכביסות. זה פשוט ליניארי. כמה שאישה מרוויחה יותר, הגבר לוקח יותר. אבל גם הטיפול של הילדים... אבל ואת אומרת ילדים כאילו יותר קשה? עדיין נשאר בעיקר בסמכות האישה, אבל עדיין יש מגמה מאוד יפה שמראה, שכמה שאישה מרוויחה יותר, אז יותר עובר, כאילו זה קו קורלציה כזה, שיותר עובר לגבר. אז אני רוצה רגע להחזיר מכאן לדבורה, לדוקטור וגנר. את הלכת ודיברת עם הגברים האלה, נכון? נכון. דוקטור יפה עושה את הסקרים ואת המחקר הסטטיסטי פה, ואת הלכת ודיברת עם הגברים האלה, וקודם כל, זה היה קשה למצוא אותם? למצוא לא, לשכנע אותם לדבר קצת יותר. אוקיי, כלומר מצאת אותם, אבל היה קשה לשכנע אותם לדבר, כי מה? יש הרבה מאוד חשש מהאקדמיה, בטח לדבר עם אישה זרה בדרך כלל, יהיו כמה מהמשפחה שדיברתי איתם. כן, אגב, איך עושים את זה פרקטית, אם אי אפשר לשבת עם אישה בחדר לבד? אז זהו, היו הרבה קטעים די קומיים, השארנו דלתות פתוחות, דלת כניסה פתוחה, וכל רגע אנשים הציצו כזה ושאלו אם הכל בסדר, כל מיני פטנטים כאלה של דוסים. שמעתי את מה שדוקטור יפי אמרה, וזה מאוד מסתדר, ויש לי משהו קטן להוסיף, שהשיח של הגברים האלה הוא שיח של חובה. השיח ההלכתי הוא שיח של חובה. מה זאת אומרת? ולא של זכויות. זאת אומרת שכל עוד מדובר על נגיד הנאה או כיף או להיות עם הילדים, אחד הממצאים המעניינים במחקר שלי היה בשיחה ככה בארבע עיניים הם אמרו כן, אנחנו מאוד נהנים להיות עם הילדים. כיף להם, הם נהנים מהקשר הזה, זה קשר מאוד אינטנסיבי ואוהב, הם הרבה פעמים אבות מאוד צעירים, והם משתוללים עם הילדים, משחקים איתם, אבל זה לא משהו שהם יכולים להגיד בפה מלא. כלומר, הם לא התגאו בזה, הם לא התגאו, זה לא משהו שאתה, מבחינה חברתית, כן, אתה מתגאה בו, שכיף לך עם הילדים. נכון, זאת אומרת, זה הנאה מוצנעת, נקרא לזה. מצד שני, כשמעבירים את זה למישור של חובה, אז יש חובת חינוך.
ופה היה להם פתח. זאת אומרת, ברגע שהצגתי את זה, כן, טוב, אז אתה מחנך את הילדים, כאן, פה נפתח ככה איזשהו פתח די גדול, והם באמת התפרצו אליו. אני רוצה לשאול משהו, אוקיי, מה היה לפני כן? האבות, האברכים, כן, אלה שהולכים בבוקר לכולל וחוזרים, לא יודעת, הם פשוט לא היו נוכחים בחיים של הילדים שלהם? נכון, נוכחות נפקדת, ויש די הרבה ביקורת, תתקני אותי אם אני טועה, זה כבר יפה, יש די הרבה ביקורת כלפי הדור הקודם של אבות חסרים כאלה, שהם היו כאלה מין אייקון כזה של לימוד תורה, שרואים אותו פעם והוא היה כזה דמות מרוחקת ולפעמים מאיימת, במובן הזה של חכו שאבא יבוא נספר לו, וכאילו איזשהו חשש מהאבא. ועכשיו הקשר עם הילדים הוא קשר מאוד מאוד קרוב, מאוד אוהב, מאוד שנייה רגע לפני שדוקטור יפה תתייחס לזה, אבל מבחינת מספרים אנחנו יודעים כמה אחוז של באמת אבות אברכים חדשים יש כאלה, או שזה עדיין מיעוט שבמיעוט? כי בוא נדע על האמת, גם 4% ו3% שדיברנו מקודם על נשות קריירה, זה עדיין מספרים קטנים, אוקיי? אבל זה מלמד, זה שינויים שהם בצעדים, בבייבי סטפס. נכון? בהחלט, כן. אז אנחנו לא יודעים מה המספרים שאנחנו מדברים עליהם, דוקטור יפה, לגבי אותם אבות חדשים, או... אז אני רוצה להתייחס, לא שאלתי, אין לי נתונים שבודקים את זה, ואני יכולה גם, אני אשמח, אתם נותנים לי רעיונות, לבדוק את זה לעומק בעתיד. אני רוצה להגיד שיש איזשהו זומינג אין בתוך החברה החרדית בהקשר הזה, אבל בעצם זה איזשהו תהליך גדול יותר שקורה גם בחברות חילוניות כרגע. הסיפור הזה שאבות נפקדים בתוך מהלך גידול הילדים היה בעצם הסיפור המגדרי של כל העולם. כן, אבל הוא כבר סיפור של, את יודעת, משנות ה-70 בערך. אני כבר, שני ההורים שלי עבדו. אוקיי, מרבית הילדים בשנות ה-70, לא, חלק גדול היו אמהות שהיו חוזרות באחת, אבל חלקם כבר אמהות חזרו ב4-5. ככל שאנחנו מתקדמים יותר, עכשיו בואי, חלוקת עדיין האמהות עשו יותר, וגם היום אמהות בחברה החילונית עושות יותר. אין ספק בכלל, ובחברה החילונית בשנים האחרונות יש שיח יותר ויותר של בכלל חלוקה שוויונית, שהמשפט הזה, אני עוזר לאשתי, יעבור מן העולם. אבל החברה החרדית נמצאת במקום שונה לחלוטין. אז אני רוצה להגיד שאני לא חושבת שהיה באמת הבדל כל כך גדול בין החברה הכללית לחברה החרדית. אני חושבת כן שיש איזשהו גאפ של 10-15 שנה, עד שהחברה החרדית בעצם בתהליך עכשיו להשלים את הפער של המעורבות הגברית בתוך גידול ילדים. את חושבת שזה תהליך שאנחנו נראה אותו הולך ומתגבר? אני חושבת שהוא קורה. אני חושבת שאולי הדוגמה הכי קיצונית, אבל מאוד טובה לזה, זה עם מי אתה הולך, הנוחות של אבות בחדרי לידה. אז שאני נולדתי, לא נתנו לגברים להיות... את מדברת על גברים בכלל או גברים בעולם אחר? גברים בכלל. כן. לא נתנו לגברים להיכנס לחדרי לידה. שאני ילדתי עם הבעלי ועם האמא. והיום, כשאישה חרדית הולכת ללדת, ברוב המקרים הולכת רק עם בעלה. ואם אנחנו מסתכלים על החברה החילונית, זה באמת אותו מקצב. אז אני חושבת שזה תהליך שהוא לא מפגר, הדבר הספציפי הזה, לא דברים אחרים שקורים בחברה החרדית בהקשר המגדרי, אבל המעורבות של הגברים החרדים בגידול הילדים ובעבודות הבית, לא מפגר מאוד אחרי החברה החילונית. כלומר... אני רוצה רגע לקפוץ למשהו שהוא קצת אחר, אבל אני כן רוצה לחבר אותו. ראינו ממש לפני שבוע את הנתונים העדכניים על העלייה של 5% בתעסוקה של גברים חרדים. מאיפה זה נובע? אחרי סטגנציה מאוד ממושכת, הרבה מאוד שנים זה נתקע במקום. זה נובע מהעוני. מהעוני? עוני ואינטרנט. אבל עוני לכאורה תמיד היה, לא? תמיד... לא. העומק של העוני שהתפתח ב-20 שנה האחרונות בחברה החרדית הוא חסר תקדים. צריך להבין והעוני נובע מזה שלא עובדים. מזה שלא עובדים. אז צריך להבין שהדור הראשון, או הדור וחצי הראשון שיצא לעבוד, נשען באופן מאוד נוח על הדור ההורים שעבד. הסיפור הזה של גברים לא עובדים הוא סיפור סופר מודרני. הוא מודרניות על אקסטרים,
הוא דבר תקדימי, הוא לא קשור בעצם למהות חרדית, הוא לא מתקיים באף חברה חרדית מחוץ לישראל. הוא שילוב של הסיפור של תורתו אומנותו, הצבא והאיסור לצאת לעבודה, שבעצם דחף גברים להרבה הרבה שנים בכולל, שפיתח אידיאולוגיה בשילוב עם מדינת רווחה. הדור הראשון שעושה את זה, והדור וחצי הראשון שעושה את זה, נשען, זה סיפור אשכנזי, ליטאי, הוא נשען על הכספים של ההורים, וחלק מהם גם על שילומים מגרמניה. ואנחנו היום 2.5 או 3, תלוי איך אנחנו סופרים את זה דורות אחרי, בפשטות אין כסף. אין כסף, נגמר הכסף באופן עמוק. לא נשאר בכלל כסף גם להורים ולסבות ולסבתות. מעבר לזה, יש גם את העובדה שיש את האינטרנט, ובעצם יש איזושהי הזדמנות לאנשים להבין שקיים עולם אלטרנטיבי. ומעבר לזה יש את החדירה של אינדיבידואליזם ורצון להגשמה עצמית לתוך החברה החרדית. וזה בדיוק גם מה שקורה בסיפור של נשים שמגשימות עצמן. שזה נראה לי הדבר, כן, בסופו של דבר, כן, שהכי מאיים. אוקיי? נניח על מנהיגים, פוליטיקאים, רבנים. אינדיבידואליזם, כן, זה דבר, כן, שמאוד מאיים, כן, על חברה כמו החברה החרדית. נכון. אבל it's the past. בהרבה מובנים זה כבר קרה. כלומר, את אומרת, אי אפשר לעצור את זה. אי אפשר לעצור את זה. אפשר יהיה לכוון את זה. אפשר יהיה לקשור את זה טוב יותר לעולם אמוני, תורני, ערכי, ולרתום את זה אפילו לעבודה אישית רוחנית, אבל אפשר לעצור את המגמה הזאת. ואנחנו גם נראה יותר ויותר גברים בשוק התעסוקה, ואני מאמינה שבסוף זה באיזשהו מקום זה כאילו יקטין את הפערים. אני תמיד חושבת שיהיו גברים חרדים שישבו וילמדו תורה, זה חלק מהמסורת היהודית, אנחנו עם הספר, אנחנו לומדים תורה, ותמיד לאורך ההיסטוריה היו גברים שהקדישו את חייהם לתורה. אבל המספרים והאחוזים יצמצמו באופן דרסטי. ובעצם זה איזשהו חזרה לריתמוס נורמלי של חיים, כמו שמתקיימים חיים חרדים בכל קהילה אחרת מחוץ לישראל. מרתק. אני מנסה להסכים דבר אחד, אני חושבת שדיברתם על איום, אז מצאתי גם שיש איזשהו חשש אצל נשים דווקא, מזה שגברים יצאו לעבוד. זאת אומרת, אין שאיפה של נשים להשתלט על מוקדי הכוח, כלומר על לימוד תורה. נשים חרדיות לא לומדות תורה, כי זה תחום לגמרי גברי. בניגוד לנשים בציבור הדתי-לאומי, נניח? נגיד, נכון. וזה מין משא ומתן כזה, זאת אומרת, זה מין ברגנינג כזה. החשש מזה שגברים יצאו לעבוד, מה, כי אז הם יחזירו את הנשים הביתה? יהיה backlash, בדיוק. זאת אומרת, זה עלול לגרום לאיזשהו, הרי הם פירקו מבנה מאוד מסורתי, של תפקידים מגדריים, של נשים בבית וגברים בחוץ, כדי לשמר מבנה לא פחות מסורתי, אולי באמת מסורתי, אבל באמת של גבר שלומד תורה מהבוקר עד הלילה ובלילה גם. זאת אומרת, יש איזשהו ויתור על, נגיד, הם אומרים, אוקיי, נוותר על סדר אחד של אחר הצהריים, נהיה עם הילדים, אבל תנו לנו ללמוד תורה, שזה באמת הערך העליון של החברה החרדית, זה הערך הדגל, נגיד, של החברה החרדית, ובתמורה נשמור על הילדים ותנו לנו ללמוד תורה. זאת אומרת, אתם תלכו לעבוד, נשים ילכו לעבוד, ונשים מאוד מאוד חשוב להם. הקריירה שלהם הופכת להיות נורא נורא חשובה, גם אם הם לא יודו בזה מיד. כי זה העניין של המימוש העצמי, האינדיבידואליזם. נכון. שזה לב הסיפור פה, המשמעות. נכון, יש איזשהו שלב ביניים, כן. מרתק. אנחנו כולנו מפספסים את המילה הכי חשובה בחדר. כן. שהיא כוח. כוח. לנשים החרדיות יש כוח. ואיך אנחנו, איך מתחזקים כוח, ואפשר גם לדבר על זה במילה החילונית, בפריאכיה. ואיך מחזיקים את הדבר הכי חשוב, ומי עושה את הדבר הכי חשוב. וכאילו, המשחק כרגע זה שתורה זה הדבר הכי חשוב, הוא יותר חשוב מכסף, וגברים עושים את זה. אז זה המשחק. נכון. אבל זה בשינוי. מרתק, היה לי מאוד מאוד מעניין לדבר עם שתיכן. תודה, ונעים מאוד.
כן. נעים מאוד לי, נצטרך להמשיך את הדיון. כן, בדיוק, תמשיכו את זה בלעדינו, ואולי נחזור ונדבר עם שתיכם גם על נושאים אחרים. דוקטור דבורה וגנר, כאמור, מחברת הספר האברך ינקי וייסברג, בהוצאת קינמון, ודוקטור... זה עדיין לא בחנויות לצערי, אז אפשר להשיג אותו או דרכי או דרך האתר שלי. אוקיי, אתר חפשו, ודוקטור נחומי יפה, אוניברסיטת תל אביב, חברת הסגל החרדית הראשונה, ומחלקה למדיניות ציבורית, כאמור, באוניברסיטת תל אביב. תודה רבה לשתיכן. תודה רבה. תודה. פרסומות, תכף נחזור. מיד חוזרים עם קרן נויבך. היי, כאן חנוך דאון. סיפרו לי שהייתה רעידת אדמה לא מזמן. קירות רעדו. האמת? לא הרגשתי כלום. הייתי בשנץ. הרעידה הייתה בעוצמה 5, אבל השנץ שלי עוצמה 9. בכל מקרה אני רגוע. יש לי ביטוח דירה ושירביט. שירביט עושה לכם מחיר בביטוח הדירה, כולל הגנה מפני רעידות אדמה, שריפות ונזקי צנרת. כוכבית 2000